Sprawy. טוב, יש 5 להבים, זה נראה. מה זה כל הדברים האלה? יש פה חפצים, כאילו. תלבושות, תחפושות, אני יודע מה זה. אתה משנה את זה? כן. מה זה, אתה בכלוב? אתה יושב שם. אתה מעביר מהר, אני לא מספיק לקפוא. מיסטר סקאפוויק, זה אתה. אוהו. זה היה בקהיר 1895. האימפריה הבריטית איבדה... מה זה? אתר חפירות. איבדה את הזה. קשר איתו. ובדיוק הרחתי משהו מסריח. מהבית? הנה זה. נפליץ כנראה. השתנתה הסצנה. הנה, יש מכה רגילה ומכה חזקה. טוב, יש להגן. איך מגנים? ככה זה להתחבק. איך לעשות סלטות? הנה, מגן. חרב. אני לא יכול לקחת את זה? יש פה גולגולות גם. פנדיץ. הם לשדוד אותנו. לא, נהרוג אותנו. יאללה, לשבור! וואו! לאן העפתי אותו? אוהו! היי, הוא חי! הוא הסתאכל. איזה הצגה! לא הורגים אותם. אם אני עומד בשלך, לא קורה כלום. ניסה רודפים אחריו עכשיו? כן. איך אני מטיס אותם לאוויר? זה עושה קומבוים מטורפים. או, אחד אדום. בוא הנה הפושע הבנדיט. סיימתי צ'אלנג'. מה הוא עושה פה? המנקה. היי! איפה אלה הגיעו? וואי, איך אני מעופף באוויר! תנחת למטה! אני לא פוגע בכלום! היי! מה? מה הדבר הזה עושה? מה העניין עם זה? זה דוחף אותם? איפה אני? או, תראה את המטר למעלה, כחול כבר. Yeah.
מה זה המטר הזה למעלה? כמה הקהל מרוצה? כן. הנה כבר הלילה, נלחמנו כל היום. איך אנחנו מטיסים אותה, מה זה? בוינה. הנה הוא, הארמון שלו. אינפידלס! מה זה? שומע, ראית מה לימדתי אותך? מכוון לביצים. רגע, רגע, איפה הוא? בוא הנה. זהו, האדומים האלה, ראיתי שהם זורקים כוכבי נינג'ה. וואי וואי, איך אני מטיס אותה? אצ'יבנט! איי! בוא נו, החטיף לי איך זה הוריד את הבר? אפשר להיכנס לו לאורל, בואי נה. אני אשת למפש את זה ברגע שמרביצים לנו. מה זה המכה הזאתי? איזה, לא יודע מה זה עושה, גם אני עושה את זה. אני לא מבין בדיוק מה זה עושה. או, יש לו דגל על ה... זה. מה זה? יש לי מכאן. מה הוא רוצה? הוא מעריץ שלי. הוא מעודד אותנו. יאללה, צריך לנצח את הקהל. צריך להרשים את הקהל. צריך להרוג את הלידר האחרון. מה זה? להרוג את המנהיג האחרון, כי ככה זה יהיה, נו, הופעה טובה. אם אתה רואה את הבוס בסוף. איי איי, לא לא, לא לא. איפה הוא הלך? אוי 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 אוי. זה עכשיו זרקו? בואו מהר, המד יורד, הרוג אותו. יש לנו מד, נו, מזהב כבר. כפיים, כפיים, רבותיי! מי זה זה? הוא נראה. עבדים. שלום? שולח את העבדים שלו עלינו. קניבלים. הלו, אתה גונב לי את כל ההצגה. איפה לקחת את כולה? הקהל משתולל. וואי וואי וואי. אתה גם אותו להרוג אחרון? כן. לא חייבים, זה פשוט הופעה יותר טובה אם הורגים אותו אחרון. וואי וואי, איזה קומבו אני עושה. וואי וואי וואי. מה אנחנו אומרים? אצ'ימאט! זורקים כובעים. יואו! תחמק.
תראו, הורג אותי. הרביצו בגב נראה לי בכל. לא, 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 לא. בואי צריך לזהר לו להורד אותו. לא! צריך להורד אותו! לא להורג אותו? למה? לא יודע, נראה להם צריכים להורג אותו אחרון. אנקור! אדרן! מה זה אנקור? אדרן! אה? אדרן! זה שהקהל רוצה עוד דופה, אחרי שזה נגמר כבר. שהם מאוד נהנו, זה טוב. זה כמו בונוס כזה כנראה. נו, ארבע כוכבים. או, בוא נעשית הרבה זה, הקהל יותר אהב אותך, מה זה? אהבו אותך יותר ממני. ראית מה זה? הנה, קיבלנו מכות חדשות.